מנסטר, מנסטר, היי אולי קצת מפחידים. כן מיוחדים, כן, תרתי משמע, חברים נדחים, הולכים, שוחים, אולי עפים, בלילות כאן בטיילים. מנסטר, מנסטר, היי, מנסטר, מנסטר, היי, אולי קצת מפחידים. רגשת בגלל מבחן האמצע? בני אדם חושבים שמבחנים גדולים מפחידים יותר ממפלצות. בסה. במאנסטר היי, מבחן האמצע הוא לא רק מחצית מהציון. זו הזדמנות להדגים עד לאן התקדמנו עם כוחות המפלצות. כדורי פרווה. עוד משהו להתרכז בו. בדיוק כשהצלחתי להתקדם עם היומן של אמא שלי, אז מה נצטרך לעשות במבחן האמצע? לא יכולה להגיד לך מה. המבחנים מבוססים על סוגי מפלצות והכוחות של כל תלמיד. המבחנים האלה ניתנים על ידי... חכו שנייה. ויד אמצע הסמסטר, זה כזה חשמלי! הנה! תלמידות, תפנו דרך. הנה מגיעה ויד אמצע הסמסטר. זו גובלינית זבל? מה קרה לפיית אמצע הסמסטר? קיצוצי תקציב, אבל עקרונית, זה אותו הדבר. תושיטו את הידיים והיא תספק לכם את המשימות. אבל אל תשתהו, היא נושפת. איו! אופס, זה סתם זבל. תנסי שוב. מבחן האמצע שלי הוא מסלול מכשולי ארבעת, כן! פרנקשטיין, את חייבת להמציא משהו יוצא דופן. קלי קלות. תני לי את משימת האמצע שלי. קלודין וולף, תעבדי עם להקת הזאבים על משימה מיוחדת. לכי למגרש הכדורסל לקבל פרטים. לעבוד עם להקת הזאבים? לא ייתכן שזה נכון. פיית אמצע הסמסטר לעולם לא טועה. טוב, אנחנו ממשיכות להפיץ עוד שמחת אמצע סמסטר. בהצלחה, ואל תיכשלו, אחרת תלמדו גם בחופשת הקיץ. למה הניבים הזועפים, קלודין? טוב, אין לי זמן לדברים של אמצע הסמסטר. ליקוי הריח אדם מתקרב וזו הזדמנות היחידה להחזיר את אמא, אבל אני עדיין לא יודעת איך. חיפשתי ביומן אחר רמזים, וקלוד סיפר לי כל מה שהיא סיפרה לו, אבל הפרטים על השער מטושטשים יותר מסנטר שלי זאב. חוץ מזה עדיין אין לנו קמה של מפלצת ים וגם לא קמה ערפד. אנחנו עובדים על זה. החושים שלך הביאו אותך עד כאן. אל תוותרי עליהם עכשיו. תודה, דרקולרה. אין דבר שמאחד מפלצות כמו האילוץ לעשות מבחן אמצע מאתגר כזה. למבחן האמצע, אתה צריך לבהות כדי להפוך את החפצים האלה לסלעים! צדוש! כשהייתי בבהים, אמא הייתה מארגנת לי אתגרים. בפעם האחרונה, תפסתי 500 מגה הקרבים בטרנטולה אחת עצפנית ב-20 דקות! מבחני האמצע חייבים להיות קלים יותר. אני מעדיפה מגה הקרבים על פני ניסיון לעבוד עם להקת הזאבים. עדיין מבואסת מהתעלול שרומולוס וברקימדס עשו לך? ביום שאנשי הזאב ניסו לקחת את תופר הירח שלך וכל העינויים של טורליי? עכשיו שאני אומר את זה, אולי הקרבים באמת עדיפים. טוב, בעצם זה לא גרוע כמו שהיה. העולים חברה צוות טובה, וטורליי עזרה לנו להשיג את היומן של אמא. אבל איך אנחנו אמורים לעשות את המשימה יחד כשהזאבים רבים כמו חתולים וכלבים? יצורי זאב הם לגמרי חתולים וכלבים. אתה נשמע כמו אמא. כל יצורי הזאב שונים כל כך שהם לעולם לא רואים עין בעין או ניב בניב. אם אמא לא יכולה לשנות את קהילת הזאבים, אז אולי אי אפשר לשנות אותה. זה פשוט נראה לי בלתי אפשרי. בלתי אפשרי זה למצוא חברים עבודים, אבל את הצלחת לעשות את זה. זה קטן עלינו. תראי, טורליי, החברים החדשים שלך כאן. תגיד את הזנב שלך, מיאלודי. רק בגלל שתזמרתי תוכנית גאונית להביא להם את היומן של אמא שלהם, זה לא אומר שאנחנו חברים. ברצינות, בגלל שאילת ללא סוף על כמה כיף היה לך איתם, ולכן חשבתי ש... מספיק עם זה. אז כולם כאן להתארגן כדי שנוכל להתחיל במבחני האמצע. מה אתם חושבים שיהיה המבחן שלנו? מקווה שזאת תצוגת אופנה. תצוגת אופנה של אנשי זה. היי, אני קלודין. אני לא חושבת שנפגשנו. אני מרסדס, וזה שכאן זה סקנקטיז. אל תקראי לי ככה. סקנקטיז זה סתם השם הרשמי שלי. תקראי לי טיז. אני אפילו לא ידעתי שיש עכברי זאב ובואשי זאב. טוב, רק בגלל שכמה יצורי זאב לא מנסים להיות תמיד במרכז העניינים, זה לא אומר שאנחנו לא כאן.
אז מה יהיה מבחן האמצע שלנו? סתם המון פקודות שתור עליי תנבח עלינו. אבל אנחנו תמיד מקבלים 100. אני צודקת? כן. תורלה יודעת מה היא עושה. תופר כיף. נעשה מה שתורלה אומרת ונקבל 100. ואז נוכל להתרכז בלהכין את הכל לליקוי ירח אדם ולהחזיר את אמא הביתה. זו בטח המשימה שלנו. האגר עם פיית אמצע הסמסטר זה לא כמו שהיה פעם. שלום לכם, כדורי פרווה שלי. אני גברת זיז, יועצת הפקולטה החדשה ותלמידה לשעבר במאנסטריי. מכירה רבים מההורים שלכם, עובדה כיפית. דרקולה ואני הלכנו לנשף המפלצות יחד, כשהיה לו גשר על ניבים. חמוד, אבל איך זה קשור למבחני האמצע? אין לך זמן לקצת נוסטלגיה. אז את בטח תור אליי. הבת של קטרינה סטרייפ, שליטת אנשי הזאב. זו מיהו, אני. טוב, תור אליי, וכל שאר יצורי הזאבים. המשימה שלכם היא לתפוס, ראית מה עשיתי? את יהלום קלופמן, אבן מסתורית בעלת כוח לא ידוע, שהאגדה ממקמת אותה קרוב מאוד למאנסטר היי. זהו פרויקט של להקה. אם אחד יקשל, כולכם תיקשלו. ומנהיגת הלהקה שלכם עומדת להיות... את! הבת של סלינה וולף, השליטה לשעבר של הזאבים? כן, אני קלודין, אבל... גרזיז, אני תמיד הייתי המנהיגה. כן, נוכל לעשות את זה כמו שתמיד עשיתם, אבל אז כולכם תקשלו, זה לא יפרע לי את הנוצר. לא, אם כולנו ניקשל, נצטרך לחזור שוב לאקדמיית מיאוטאון. תסלחי לבת הדולה שלנו, מה שהתכוונה להגיד זה שהיא בוטחת בשיפוט שלך. נהדר, אז צאו לדרך פרוות קטנות שלי, תשיגו את יהלום קלופמן. כן, אוקיי, להקה? בואו אחריי. בחירת קלודין כמובילה בפעולה ראשונה שלך כיועצת בית הספר, גברת זיז? אני יודעת שאת וסלינה הייתן קרובות, אבל אין לנו כאן תלמידים מועדפים. זאת לא הסיבה שבחרתי בה, מנהלת. השתמשתי בעיני העית שלי לקרוא את העילות שלהם, ויש משהו מאוד מעניין בנערה המיוחדת הזאת. נקודה, נקודה, נקודה. את לא יכולה סתם להגיד נקודה, נקודה. אז מה את חושבת, פייד אמצע סמסטר? וזה 100! כל הכבוד שהשלמת את המבחן שלך מהר כל כך, דרקולרה. מה תעשי בזמן הפנוי שלך? בטח פשוט תקרבי לי אם זה ספר טוב. הנה בעל הדפים הכי אהוב על כולם, הקודקס! איך אני אוכל לעזור לך היום, מכשפה צעירה? היי, קודקס, כישופי המציאות והעבדות לא עזרו לי למצוא את קמי הערפד, אז חשבתי שאולי יש לך משהו טוב יותר. טוב יותר זה מה שאני עושה. טוב. דרקולרה. אבוש? תיכנס, תיכנס. נסיכה תאורה שלי, כמה פעמים אני צריך להגיד לך שאת חייבת להדביק מדבקות על החלון שלך. כן, הרי זה אני. האבא הטיפה הפצוע שלך, באתי כשאני נוסע איתי הודעה חשובה. מצאת את קמי הערפדים? הוא שינית את החוקים לגבי מעשה כשפים? לא, אבל לא. אבל כן רציתי להדגים את האהבה והתמיכה שלי, וזו הסיבה שאני כאן כדי לעזור לך עם לימודי הכישופים שלך. אתה רוצה לעזור? אני אשמח, אבוש. מי הצנון הזה? אתה לא מזהה אותי? דרקולה, היצור העליון הראשון והחשוב ביותר, כמובן. אני הרי כוכב קולנוע. אני יותר בחור של ספרים. אני תרתי משמע ספרות קלאסית. אז, בכל מקרה, אז מה את חושבת על עניין יהלום קלופמן הזה? כבר את זיז אמרה שיש בו כוח עצום. אולי הוא יוכל לעזור לנו עם השאר? היי. להקה, תשימו לב, היהלום כאן בפנים. לפי המפה, צריך לרדת במנהרה הארוכה, אבל היא מלאה במלכודות. אז, המנהיגה הגדולה, איך אנחנו נצליח לעבור את כל המלכודות? לפתוח בחושים שלי, כן, זה בדרך כלל עובד. תנו לי רק להיכנס למצב החושים שלי. מה היא עושה, פרספוני? היא כאילו תופסת תנומת חתול? אנשי זאב לא תופסים תנומות חתול. שעמם לי. מישהו הביא אולי חטיפים? יש לי את זה. מכיוון שכולם פוחדים כל כך, אני אכנס ראשונה. ותור המנהיגה של להקת אנשי הזאב של מאנסטריי. את רק סגנית המנהיג של להקת הזאבים. אני המנהיג כאן, אז אני אכנס ראשון. מה? לא. אני המנהיג עכשיו. חכי שנייה. לא. בבקשה, לא.
רוצה שיכנס ראשונה? לא, לא, אני בסדר. אני המפקד העליון של להקת הזאבים. עבודה מעולה, רומולוס. גאה להיות הסגנית המעולה שלך. תודה, אולין. אני שומרת עלייך, קלודין. בואו אחריי, להקת זאבים. לשחק אותה במבחן. מבחני אמצע קשים, כדי שעשים את כובע החשיבה. זהו זה! זה הפרויקט הכי מושלם! אני שמחה שלאולין על הרעיון, אבל אני אמורה להיות המנהיגה, לא? ברור, אבל זה לא אומר שאת צריכה לעשות את הכל בעצמך. לכל אחד יש משהו להציע בלהקת הזאבים, נכון? כן, אני רק צריכה להכיר אותם יותר. היי, היי, מאוסדס, אז תספרי לי עלייך. לספר לך עליי? מה שאני מנסה להגיד זה שבאמת קשה להיות הבת של מלך החברושים. אולי בגלל שאני כזאת ביישנית. אני מאוד עכברית. אף אחד לא רואה אותי, לפעמים אני קופצת החוצה משום מקום, והמפלצות מופתעות כל כך עד שהן צורחות. ככה! אז טיז, למה לא ראיתי אותך מעולם בבית הספר? זה בגלל שאני מסריח, אבל הסירחון שלי הוא מי שאני כבואש זאב. הכל בסדר. אף אחד בבית הספר לא רוצה באמת לדבר על משהו אמיתי בכל מקרה. אני אוהבת לדבר על דברים אמיתיים. אוקיי. אז ידעת שיש קבוצה מרושעת בשם בני אדם נאטי שמנהיגים אותם הבחור הזה שקוראים לו ון הלסקרים, ואיזו בחורה שקוראים לה קראבגראס? המטרה שלהם לגרום לאנשי הזאב והערפדים לשנוא אלה את אלה. תחפשי את זה. אם עושים את זה נכון, השיקוי הזה יהפוך את החפץ הנחשק ביותר לחזק. חזק כמו כמה ערפדים, והוא יעלה ישר מתוך הנוזל. אבל קודם תצטרכי סיר מחשפות קודקסי חדש, תערבבי את השיקוי שלך במחצית הזמן. אבוש, תוכל להביא לי את הסיר? אבוש! את שקדק כל כך, כישופים זה באמת כיף. אבוש, מה עשית כבר? ולמה אני עדה עכשיו? זו הסיבה שאמרתי שכישופים זה דבר מסוכן. החלפה של גופות? זה אמור לקרות לי רק בימי שישי. תחזיר את זה! תחזיר את זה! ככה טוב יותר. אוקיי, חזרה למציאת הקמאה הזה. מה עושים עכשיו, קודקס? מוסיפים חומצת וייברן. חומצת וייברן? אסור לך לשחק עם דברים מסוכנים כל כך? אבוש, בבקשה, עשיתי את זה כבר מיליון פעמים. נכון, מצטער, כאן כדי לעזור. אוקיי, מה עכשיו, קודקס? תכף ומיד תוסיפי גרם של הרעל לערפדים. אבוש, תעביר לי את הבקבוק שרשום עליו מיץ ניבים. אבל הספר אמר שצריך רעל. כן, חלבתי את הניבים שלי שבועות כדי להכין מספיק. לא, הבעיה היא ש... איזה חלק של התכף ומיד בלבל אתכם, אה? אתם תצטרכו להתחיל מחדש. אבוש, אני אוהבת אותך, אבל אתה ממש לא עוזר לי. מצטערת שאני עושה את זה, אבל אתה מגורש עכשיו מהמאורה שלי. איך את עושה לי את זה? אני הרי דרקולה! שם, זה יהלום קלופמן. אני לא חשבתי שיש לך את זה, אבל באמת הובלת אותנו הנה, לא רק לודין, ועכשיו ניקח את הנוצץ הזה ונחזור לבית הספר. הוא נוצץ כל כך! אני רוצה להביא אותו ולהיות הגיבור! מפלצת צילית חמודה! פוקימדס! כולם מתחבאים מאחוריי ועושים מה שאני עושה. נו כבר, קלודין. את מתכוונת סתם לעמוד שם או שאת מתכוונת להגיד לנו מה לעשות? כן. כלומר, לא, אני לא סתם מתכוונת לעמוד כאן, וכן, אני מתכוונת להגיד לכם מה לעשות. אז מה שעושים זה בדיוק את מה שאני עושה. זה לא הקטע שלי. אני לא יודעת, מבינים? הרעיון
של לתקוף פסלים ענקיים גורם לי לרצות לחמוק מכאן בשקט בשקט כמו עכברה קטנה. חייבים להצליח במבחן, חייבים להצליח במבחן. הפקודות שלך מנהיגה. כולם בורחים מכאן. זה היה הרבה פחות ממושלם. אבל אולי זו הייתה התוכנית שלך, קלודין? היית חכמה כמו תור אליי כשסידרת את הפסל וגרמת לחשוב שלא נוכל להשיג את היעלום? זה ממש לא היה פסל, זה בכלל גולם. אלה מפלצות הגנה. זאת הכוח שלהם חזקים, אבל צריך הרבה אנרגיה כדי לשמור עליהם, והם צריכים להיתן מחדש. אם ניכשל במבחן האמצע, הבאת את המלגה שלי! ואותי העיפו מקבוצת הכדורסל שלנו. אבא שלי לא יקנה לי מכונית חדשה שהוא הבטיח שיקנה לי אם אצליח במבחן האמצע, ואז תהיה לי רק המכונית שהוא קנה לי כשזיימתי את הסמסטר הקודם! זה כל כך נורא בשבילך. אני יודעת, נכון? מה אני עושה? אם לא אוכל להנהיג אותם, איך אני אמורה להוביל לטקס ליקוי ירח אדם? ואיך אני אחזיר את אמא? אני רודפת אחרי הזנב. יש לך את זה, אחותי. אוקיי, אני המנהיגה. אני אבין מה לעשות. רק תיתנו לי שנייה. לפתוח בחושים שלי. לפתוח בחושים שלי. לפתוח בחושים שלי? לפתוח בחושים שלי. מה? את המנהיגה שלנו, אנחנו עושים מה שאת עושה, נכון? נכון, אבל אני צריכה לפתוח בחושים שלי, ולא ב... אני צריכה לפתוח בחושים שלכם. אמא שלי צדקה. כל יצורי זאב שונים זה מזה. אבל השוני זה לא רע. שיש כוחות שונים, זה הופך אותנו לחזקים כלהקה. תתקרבו. בקולרה! אני מצטער שהצבנתי אותך קצת. אוקיי, הצבנתי הרבה. אני רציתי לעזור. אני רגיל להיות מסוגל לעזור לך. אבל ממש לא עזרתי לך, נכון שלא? לא, אבל זה ממש לא חשוב. בכל מקרה זה לא מצליח לי. אבל יש לי מחשבה אחת בעניין הזה, אם את מעוננת לשמוע אותה. תודה שביקשת רשות. כן, אני אקשיב לך, ואתה מוזמן שוב פנימה. לפני ירחים רבים, אני גיליתי את ההבדל בין הערס ובין הרעל. זה מורעל אם אתה נוגס בו ואז אתה מת. האם זה ארסי? הוא נוגס בך ואתה מת. מיץ הניבים שלנו הוא הערס, אבל מהו הרעל שלנו? השום! כן, ברור! עשיתי את זה! באמת עשיתי את זה! כל הכבוד, מלאכית הלילה שלי! עכשיו נשאר רק עוד קמאה אחד. הנה, בתור הערפד העליון, זו החובה שלך להניח את הקמאה במקום בטקס ליקוי ירח אדם. זה נכון שבתור הערפד העליון באמת נבחרתי להפוך לערפד הראשון העליון והמדהים של המפלצות. אבל את לא רק שולטת עכשיו בערפדיות, אלא גם במעשה הקשפים. את יותר ערפדית מכפי שאני אי פעם אהיה. או, גורם לי לרצות להתחבר עם הסופר שכתב אותי. בואו נשחק בכדור. עכשיו חתול הזאב. יש לנו את זה, לפי הפקודה שלי לתקוף. ידעתם שעכברי זאב סופר מתגנבים וגם סופר חזקים? מה קורה, אחי? אחותי, יש לנו את זה! לא מאמינה שאני אומרת את זה, אבל התוכנית הייתה לא רעה. אני לא מאמינה שאני אומרת את זה, אבל תודה, תור אליי. אולי יהיה לך מקום במועצת הזאבים אחרי שאני אהפוך לשליטת הזאבים, אבל כמובן לא משהו מפואר. כן, הבנתי אותך. ברוכים השבים, מתוקים אוהבי השפעות הירח שלי. הצלחנו להשיג את היעלום. אז איזה כוחות לא ידועים יש לו? שום כוחות. אבל את אמרת שיש לו כוח לא ידוע. הכוח שלו לא ידוע בגלל שאין מה להגיד עליו, אבל הוא כן מגיע עם כללה. כללה? מר קלופמן, נדמה לי שנפגשתם, אבל עדיין לא הוצגתם רשמית. תלמידים, תכירו את מר קלופמן, הבעל שלי. היי, ילדים, מה נחמד לשחק איתכם? 100 על עבודת צוות. עבודת צוות! קלודין, נאולין, אני כבר רוצה לראות אתכם משחקות כמו קודם גם על מגרש. מה? מר קלופמן ואני מגיעים בעסקת חבילה. הוא המאמן החדש שלכם. טוב, נתראה בקרוב.
היי, קלודין. את המפלצת הראשונה שאי פעם רצתה שאני אהיה עצמי. תודה שלימדת אותי לבטוח בחושים שלי. אין בעיה, לא היינו מצליחים בלי הכוחות שלך. רוצה לתפוס חטיף בבית הקפה? אה, אין מצב. אני זאב בודד אחותי. קלודין? תראי מה העליתי בקישוב. זה הקמה של ההרפדים? איך הצלחת למצוא אותו וגם להיבחן? טאדה! מרגש ביותר. אבל מה זה עושה בעצם? וואצי? שינו הכי זפי שראיתי בחיי. תחזרי, אנה. אסור לי להמשיך לאבד פיות. וואו, אמצע סמסטר! תוציא את כל מיץ העגבניות מתוך החריצים. מצטערת, לא חשבתי שתחטוף אותה בבואש. לא, לא צריך לדאוג, מותק. זה חלק מהקטע שלנו. מבחן האמצע הצליחה. נראה איך שאפילו קלודין וטורלה הסתדרו יפה. כן, ברור. אבל למשך כמה זמן. אם הכל יסתדר בליקוי הריח אדם, וקלודין תחזיר את אמא שלה, עומדת להתחיל מלחמה גדולה בין יצורי הזאבים. נקודה. נקודה. נקודה.